גם היום הגיעו אנשי כוחות הביטחון למפעל פלסן רעם לבחון את מה שאמור להיות הבשורה הבאה בתחום ההתמודדות בטרור. אלא שלצד העיסוק הביטחוני במפעל הקטן שבצפון עשו בימים אלה הסבה קטנה ומתמקדים כעת בפיתוח ניידת יהודית לבדיקות קורונה. ביום יום אני ממגן נגד כליים ופה אני יכול למגן את אנשי הרפואה נגד נגיף. מבחינתי זה אותו דבר, זה מגן על חיי אדם מסביבה מאוימת. הניידת תורכב על רכב מסחרי של חברת מרצדס שיהווה קופסה אטומה ששומרת על אנשי הצוות. כרגע הכל נמצא בסרטוטים, אבל בפרק זמן קצר ניתן להסב את פס הייצור מביטחוני לבריאותי ולספק למדה ולקופות החולים עשרות כלי רכב. ניתן להם חלל סטרילי בתוך רכב, הם יטפלו באנשים שיבואו אליהם לרכב או מחוץ לרכב או בתא מבודד, תהיה מערכת עם תא על לחץ לפולטר, והם יוכלו לשבת לזמן ארוך ביישוב ולטפל באנשים. נכון להיום ממתינים כאן לאישור ממשרד המדע. לא רחוק משם באזור התעשייה במעלות עוד פיתוח פורץ דרך של חברת בת אחרת של חברת המיגון פלסן. זה חומר שנקרא בד, מייסוי מננו סיבים מפחמן. לוקחים גז טבעי, שורפים אותו, מפרקים אותו, הפחמן מתחיל לבנות ננו סיבים, זה בעצם ציונוריות שמשולבות אחד בתוך השני כמו ספגטי. מה שהחל בכלל כניסוי במיגון מפני כליי רובה, התגלה כעירייה שבחיבור לחשמל מסוגלת ללכוד ולהשמיד את נגיף קורונה. כל מי שמזוהם וחשוד כמזוהם ייכנס לתוך תא, יהיה מעליו מערכת שלנו עם שאיבת אוויר והחזרת אוויר נקי. בעצם הצוות שיעמוד ליד זה לא יצטרך לוקח את המסכות, הוא יהיה נקי מהזיהומים, כי כל הזמן האוויר הזה בעצם אנחנו נזרים אוויר נקי בלי וירוסים. המערכת יודעת לחטא את עצמה לטובת שימוש חוזר. אנחנו כרגע הולכים לפרויקטים בקמברידג' על אמבולנסים, בהמשך למוניות. היום של אחרי כבר מסתכלים על מעליות, מסתכלים על מסעדות, מסתכלים על כל האזורים שיש להם בעצם יכולת לקחת אוויר מזוהם ולהחזיר אוויר ללא וירוסים. במעלה תפגוש את זה במעבר שלך למעלה, שאנחנו מחליף שם את הפילטר בחומר כזה עם חשמל שאנחנו ניקח מהמעבר, ובעצם אנחנו כל הזמן נשאב באופן קבוע את כל האוויר במעלית וננקה אותו מווירוסים. חברת טורטק הישראלית פיתחה את עיריית הפלא ביחד עם מדענים מאוניברסיטת קיימברידג' באנגליה. בבריטניה כבר החלו למגן אמבולנסים במערכת הייחודית. החלום שלנו, ושם אנחנו חותרים, זה להיכנס למטוס ואתה תראה שלד וירוס פרי אייר. וזה החלום, כי אתה נוסע בשורה במטוס בשורה 11 ומישהו בשורה 14 מתעטש, אז איכשהו אתה חווה את זה. על אף ההקלות, הקורונה עדיין כאן, וככל הנראה לא תמהר לעזוב. הראש היהודי ממציא לנו פטנטים שיסייעו להתמודד עם המגפה של 2020.